תספר לי. אז יש לך בספר כתוב. עכשיו אני אתנצל להבין, עדיין בי סלחתי. מי ברא את דורי? כשתרצה לדעת, לא. כשתרצה לדעת איך. אם תרצה לדעת מי ברא את הרצון של אלוהים, אז בפעם הבאה, לא, רוצה להגיד משהו אחר, אז בפעם הבאה שתהיה לך זכות שאלה, אז תשאל את השאלה הזאת ולא שאלה אחרת. כי אתה תמיד אומר אני רוצה לדעת את זה, אבל כשיש לך את הזכות שאלה, אתה שואל שאלה אחרת. מה שבאתי להגיד, אם זה חשוב לך, היית שואל את זה והיית מקבל את התשובה. אם הצלחת לשכוח את השאלה, כנראה שהיא לא חשובה לך, לכן לא קיבלת את התשובה. עכשיו אוקיי, אז בוא נחזור. בוא נחזור לנושא שלך, מה אתה הבנת? מה הבנת אתה? אני הבנתי שמהמבט של הכל אחד, לא משנה מה תתחה, הכל טוב. זה כמו לשאול איך אני אשים את הכיסא, ככה או ככה? הנה, הוא שאל אותך שאלה, אבל לא יצאתם על הפרוסיה. תסביר לי את השאלה שלך, מה השאלה שלך? אבל אני יכול להיות רע. רגע, אני עכשיו, כן. מה השאלה? גם אם אני אחליט ספונטנית, סתם, בלי לחשוב הרבה, לא, אתה יכול לחשוב הרבה. אבל אתה צריך לדעת מראש שהכל אחד. שבסוף בכל דבר יש חיסרון ויתרון. תמיד, never ever, חיסרון ויתרון. אז אני אתן למציאות להחליט בשבילי? לא, מה קשור? מה קשור? או שאני אחליט אקראית, או אחליט אתה, על פי השיקול. אתה תמיד בסוף מחליט אקראית חלקית. כי אתה יכולת להמשיך עוד קצת לחקור, למה לא? תמיד בסוף זה קצת אקראית. אני מסביר לך עוד פעם. אתה עכשיו יושב מולי, שואל שאלה, נכון? אתה לא באמת שואל אותי לפי מה להחליט. אתה בעצם שואל אותי איך להרגיש טוב עם זה שאתה לא יודע מה להחליט. נכון? תחשוב, מה אכפת לך מה להחליט? כי זה מציק לך שאתה לא יודע מה להחליט. נכון? זאת אומרת, למה אתה שואל את השאלה? כי לא נוח לך מזה שאתה לא יודע מה להחליט. זה, אחרי, אם היה לך נוח מזה שאתה לא יודע מה להחליט, אז מה אכפת לך? זה, אתה אומר יותר טוב שישאר. עכשיו אני רוצה להסביר לכם, יש משהו טוב בזה שאתה לא יודע מה להחליט. לא, יש משהו טוב. לא, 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 לא. בזה שאתה לא יודע מה להחליט, זה בעצם, יש משהו טוב בזה שיש נפרדות, יש משהו טוב בזה שיש רע, יש משהו טוב בזה שיש ספקות. כי ברגע שאתה לא יודע מה להחליט, אז יש לך יותר כיווני חשיבה. תקשיב, אם הכיף שלך בחיים היה מגיע, נובע, מכמה המחשבה שלך פועלת, היית אומר, הלוואי שאני לא יודע שום דבר מה להחליט. למה? כי אם אני לא יודע שום דבר מה להחליט, וכל הזמן יש לי את הפינג פונג הזה בראש, אז זה מחשבה שלי יפה. עכשיו, אם אתה חווה את הנפרדות ממקום כזה, שאתה אומר, זה שיש לי טוב ורע, וזה שיש לי ספקות זה טוב, כי אני נהנה מזה, אז אתה אומר, איזה כיף לי שאני לא יודע מה להחליט, כי ככה אני יכול לחשוב ככה, ויכול לחשוב ככה, יש לי מלא צורות, מלא אופציות, מלא תנודתיות. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה את השקט שלי, אז רע לך מהתנודתיות הזאת. תבין עכשיו, מה הבנת? תסביר, מה הבנת? הבנתי שהשקפה צריכה להיות יותר של משחק מאשר לקחת את זה יותר מדי רצינות. אני אתן לו את זה יותר מוחשית. בהיבט מסוים. אם היית חווה, תקשיב, אם היית חווה שאתה אלוהים, לא, היית חווה שהכל אחד, בסדר? ואחרי הכל אחד אתה אלוהים. ומתוך אתה אלוהים הזה, אתה עכשיו יוצר נפרדות וצמצום, וזה שיש נפרדות וצמצום, זה עצמו רצונך, אז היה לך גם כיף מזה שאתה לא יודע מה לעשות. תראה, אתה יכול להגיד גם רע לי מזה שאני לא הוא, רע לי מזה שאני את היכולות של השכן שלי. אבל אם אתה שלם עם זה שיש לך חסרונות, אם אתה שלם עם זה שאתה לא יכול לעוף כמו ציפור, ולא יכול לשחות כמו דג, ולא יכול לראות מה שמעבר לקיר, אם אתה שלם עם זה, אז אתה גם שלם עם זה שאתה לא יודע מה להחליט. כי כל הנפרדות אתה חווה אותה אחרת. כאילו ההבנה של האחד גורמת לך לחוות את כל הנפרדות בצורה אחרת. ואם אין לך אותה, מה? הם שוויון נפש? לא קשור על השוויון. לא. מצד אחד זה שוויון, מצד שני אתה מרגיש יותר רע כי אתה לא שם, מצד אחר אתה מרגיש יותר טוב כי יש לך יותר עניין שאתה לא שם. כל מה שאני טוען, תתרכז איתי, כל מה שאני טוען, זה שאם אתה מבין שזה גם אחד, בסדר? מבין ככה, אז עדיין אתה אומר, כן, אבל מה אני אעשה בסוף? מה אני אעשה בסוף? כי אתה עדיין בפרנויה, בפחד של מה אני אעשה בסוף. ובגלל שאתה כל כך לחוץ, על מה יקרה איתי, אז אתה גם לא מצליח ליהנות מזה שאתה לא יודע מה יקרה איתך. אם אתה היית יודע מה יקרה איתך, אתה יודע איזה משעמם עליך החיים? הרי בחורה, אם אתה יודע מראש מה יקרה איתה, זה כבר לא מעניין אותך, נכון? למה כל הקטע של הכיף, של הלהתאהב, של ה... זה רואים, אם עכשיו היה לך עסק... עד שאתה גומר,
ואז הוא הולך. אם עכשיו היה לך... אם עכשיו היה לך עסק, והיית יודע מראש כמה תרוויח בסוף החודש, עם איזה לקוחות תדבר, אתה אומר, מה, אני רובוט? מה אני עושה פה? לא מעניין אותי, מה, אני עכשיו המוציא לפועל של התוכנית האלוהית? לא רוצה. אני רוצה לחוות את ההתחדשות, שאני לא ידע, שמפה, שם, מבין? עכשיו, אבל מצד שני, אתה גם כן רוצה את השקט הנפשי, אתה כן רוצה לדעת שייכנס לך מסכורת בסוף החודש. נכון, יש גם את הצד ההפוך, אתה כן רוצה לדעת שלא מנסים להרוג אותך, יש את הצד ההפוך. אבל אני מסביר את העניין, שמהצד של האחד, משם אתה אמור לקבל את השקט הנפשי, ואז יש לך את השקט הנפשי מהצד שזה אחד, עכשיו אתה יכול ליהנות במשחק. אם אתה עכשיו, נגיד לדוגמה, אתה עכשיו רואה בקזינו שני אנשים משחקים. עכשיו, יש, עכשיו, אם היית מזדהה עם אחד מהם... אני, לדוגמה, אני עכשיו, אני מתעסק במסחר. בגלל זה, כל החלטה שאני אומר, אם אין לי איך על העסקה לא טובה, מה עשיתי בזה? אם היית הכל טוב, אני לא חושב שזה עסקה, זה אמור. אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב. בוא ניקח דוגמה, בן אדם נגיד סוחר במתח, בסדר? סוחר בבורסה. הוא עכשיו צריך לקבל החלטה. אתה מתכוון לשלם? שאני אומר לך, ואני מתכוון למה שאתה חושב שאני מתכוון. לא, מה אתה חושב את זה? זה לא משנה, אל תיכנס איתי להגדרות, אני מתכוון לשלם, מה זה לשלם? זה אחד. אחד פירושו ש... אפשר להגיד שאחד הוא לשלם? כן. אפשר להגיד את זה? כן, כן. גם. עכשיו, נגיד שעכשיו אתה סוחר בבורסה, ואתה רוצה לדעת לקנות את המניה הזאת או לא לקנות אותה. או במילים אחרות, להשקיע פה או להשקיע בחברה אחרת. למה דווקא אם לקנות או לא, גם אם להשקיע בתחום הזה או להשקיע בתחום הזה. לאמר, עכשיו, זה לחץ נפשי בצורה מאוד, אתה יודע, כאילו לא צריך לספר, שאמרו הרבה נכסים, הרבה דאגה, יכוונו גם לזה. אתה אין לך מושג, אתה לא יודע, ירד, יעלה. אם אין לך כסף, אתה לא מפחד שירד הדולר, אבל אם יש לך 100 מיליארד, אתה אומר, אם ירד באחוז, הפסדתי מיליארד, אתה מבין? זה הרבה כסף להפסיד. אתה בין לחצים וסיפורים. עכשיו, השאלה היא איך אתה חווה את זה. ויכול להיות שגם אין לך, זה לא משנה. עכשיו, השאלה היא איך אתה חווה. אם אתה חווה, אני בכל מקרה טוב לי, בכל מקרה כל המציאות הזאת זה רצוני, או נעשה את ההיפוך, בכל מקרה כל המציאות הזאת זה לא רצוני. אפשר להגיד כל המציאות הזאת זה רצוני? אפשר להגיד כל המציאות הזאת זה לא רצוני, בשניהם זה לא אכפת לך. אם אתה אומר בכל מקרה כל מה שקורה זה כרצוני, אז הכל טוב לך תמיד. אם אתה אומר בכל מקרה כל מה שקורה זה לא רצוני, אז גם כן אותו דבר. אתה אומר אז מה זה משנה לי, דפקו אותי פה, דפקו אותי שם, בכל מקרה דופקים אותי. אבל אני לא אומר שזה... ואם אתה אומר, לא, אני אומר שתבין שמבחינתי באחד, אתה יכול להגיד או תמיד טוב או תמיד רע, שניהם זה אותו דבר. מבחינתי תגיד תמיד דפקו אותי, זה גם בסדר, זה לא משנה. אם אתה אומר, אני אפסיד כסף גם אם אני אשקיע פה וגם אם אני אשקיע פה, אז זה לא משנה לך איפה אתה משקיע. אם אתה אומר, אני ארוויח כסף גם אם אני אשקיע פה, גם אם אשקיע פה, זה גם משנה לך. זאת אומרת, גם אם תגיד תמיד טוב, גם תמיד תמיד... שאתה חושב שיצא לך רווח, אתה לא יודע אם תפסיד או לא. חכה, אני מסביר עוד פעם. לא רווח בכסף, בבורסה, בפנימי, בתוך החיים. אם אתה אומר, תקשיב, לא משנה מה יהיה לי, אני ארגיש טוב. או שאתה אומר, לא משנה מה יהיה לי, אני בכל מקרה ארגיש רע. אז קודם כל, אתה כבר רגוע. אתה לא לחוץ מה, איפה, מה לקנות או למכור. אחרי שאתה טוב לך, שאתה בא אחד, ששניהם שווים לך, עכשיו אתה אומר, בוא נשחק את המשחק, ויכול להיות שאני אפסיד, ויכול להיות שאני ארוויח. אתה מבין? למה אנשים משקיעים במתח? אחת מהסיבות, בגלל המשחק של הקזינו. זאת אומרת, שאם הוא מראש היה יודע שהוא מרוויח, הוא לא היה משחק בכלל במתח, אומר, אני לא צריך את הכסף הזה, זה לא מעניין אותי. כל הריגוש, אלה שעושים עסקים, שאחרי שיש להם את הכסף, הם עושים את העסקים רק בגלל שהם לא יודעים אם הם מצליחו או לא. אם הוא יודע מראש שהוא יצליח, זה לא יעניין אותו העסק. יש הרבה אנשים אחרים שזה כאילו, שזה העניין שלו. הוא עושה את העסק רק כי הוא לא יודע אם הוא מצליח או לא הצליח. אם הוא היה יודע שהוא הצליח, הוא לא היה נכנס לעסקה. זאת אומרת, זה לא מעניין אותי, זה לא מאתגר אותי. מה הבנת? קשה לא להחליט. שבא הרבה כסף. הוא לא מבין על עסקה. קשה לא להחליט, למה? זה פרסה. חבר'ה לך, אני שאלתי אותו. לא אמרתי לטובה, דקי. אמרתי שזה אחד, לא אמרתי לטובה. אולי שניהם לרע, לא משנה. כמה הייתי פחד כלל. תסביר, מה הבנת? לא, הסברנו את זה. תסביר אותה, מה שפחת. במבט של מסחר, אני חושבת שלא הכל לא משנה. מה שאני לא אחליט, זה בסדר. או גרוע באותו מידה, או טוב באותו מידה. לא, תזכור, זה גם שניהם לא בסדר. אבל זה לא מביא אותי למשהו פרקטי. עדיין.
אתה שואל, אתה אומר, אבל איך ההבנה הזאת עוזרת לי להחליט, נכון? בוא נפרק את השאלה שלך, מה אתה מצפה שיקרה? אם נגיד היינו עושים קורס מסחר במתח, אתה חושב שזה עוזר לך לקבל החלטות? שנינו יודעים שלא. בן אדם, אני רוצה לתת לכם דוגמה. בן אדם עכשיו מתעסק בבורסה, בסדר? והוא רוצה לדעת, עכשיו נגיד השכן שלך בא, לא מבין בזה, בכלל לא מבין בזה. אומר לך... אני רוצה לחזק אותך, פעם עשה מוקוף, ושהוא סתם מחר. אני אדם מכיר את הסיפור. והוא יצא שהוא זכה פעם. פעם? שנייה, תקשיב, תקשיב, תקשיב. עכשיו נגיד בא אליך ילד בגיל 3, אומר לך, תגיד לי, מה לקנות? את המניה הזאת לקנות או למכור, מה אתה אומר לו? אתה אומר לו, לך תלמד את הנושא, ואז תוכל לדעת, נכון? אבל אם היית הולך ועושה קורס, כן היית יודע לקנות או למכור? גם לא היית יודע לקנות או למכור. ואם היית עושה... ואם היית עושה 20 קורסים, ואם היית עושה 30 קורסים, ואיך אני יודע שלא היית יודע לקנות או למכור? רגע, שנייה, ואיך אני יודע שגם אם היית עושה 100 קורסים, גם לא היית יודע לקנות או למכור? כי עובדה שכולם לומדים, ובסוף אף אחד לא יודע, כי מה יודעים, כולם היו קונים את זה. לא, או לא מוכרים את זה. יש אנשים שקח את באפט, או קח אנשים שזה מעבר לזה, יש לו מידע פנימי, יש לו... אבל אף פעם הוא לא יודע באופן מוחלט. מוחלט לא. יפה, מוחלט זה יפה, אבל עדיין, אבל הוא תמיד מאמר בסוף. כן. תקשיב, אם אתה קונה עכשיו מניה, זה אומר שמישהו גם רצה למכור אותה, נכון? עכשיו, אם הוא היה יודע בוודאות שמחר זה יהיה שווה עוד, למה אתה קונה? כי אתה אומר, מחר זה יהיה שווה עוד. אבל אם הוא היה חושב שמחר זה יהיה שווה עוד, הוא לא היה... זאת אומרת, שעל אותו שיקול שאתה אמרת, אני רוצה לקנות, הוא אומר, אני רוצה למכור. אבל זה תמיד ככה. זאת אומרת שגם אחרי 1,000 שנות לימוד, אתה בסוף לא יודע מה לעשות. אתה לא יודע מה לעשות. אלא מה, שאתה חווה... אלא מה, אתה חווה את זה אחרת. הלבטים שלך יש לך יותר לבטים. עכשיו, אם היית אומר, בוא נעשה אקראית, מבחינה סטטיסטית, אתה יודע שהקראית היה מביא לך לא פחות תשואה מקבלת החלטות. נכון או לא נכון? אם תעשה הקראית, לא, תתרכז. לא, אני לא אומר הקראית על יום אחד. תעשה הקראית על פני תקופה. נגיד, תיקח את... תכלס, אני כן צודק. דוגמה. יש בכלכלה. לא, רגע, רגע. יש הסרט על העניין. אני לא צריך סרט. קודם כל היה בעיתון לאחרונה על הקטע עם הקוף, שעשו כמה תיקים ואחד מהם ניהל אותו קוף. אני אבל רוצה להסביר לך משהו. אני דוגמה, עברתי את הרמה של הקוף. אתה לא עברת את הרמה של הקוף. אתה לא עברת, תקשיב. אתה יותר לך, גם עכשיו, אם אנחנו ניתן לפתור משהו, הקוף יהיה פחות ממך. אבל אם אנחנו נעשה סטטיסטית על 100 אירועים שונים, מבחינה הסתברותית בסוף אתה מגיע לאותו דבר. הוא דייק, הוא אמר על האינסוף. אוקיי, עכשיו, אני רוצה לתת לך דוגמה. רגע, אני רוצה לתת לך דוגמה. יש דבר שנקרא, נגיד, מדד תל אביב 25, נכון? למה קונים אותו ולא קונים את המניה הספציפית? כי אתה אומר, תראה, למה להשקיע פה? בוא נשקיע בכל הזה, בוא נפצל על הכל. ואז אתה אומר, בוא נפצל על המאה, בוא נפצל על האלה. נכון? ועכשיו, עכשיו, אתה יודע שהרבה פעמים, אם היית קונה מניה אחת, נגיד איזה מניה עכשיו אם היית פה, נגיד של טבע, זה יורד, אבל אם קנית את ה-25,